פלג הגליל מטפלת בכל מה שקשור למים וביוב ברשויות שותפות לפלג הגליל. אנחנו מספקים מים מקיבוץ מחניים בצפון, עובר דרך החקלאי ראש פינה ומגיע עד החקלאים של כחל וכדרים בדרום. ביישובים האלה אפילו אפשר להגיד שהרמת החזקה שם בתקופת לפני התאגיד הייתה הרבה הרבה יותר נמוכה, זה אי אפשר בכלל להשוות. ישראל היא בעצם מהמובילות בעולם בתחום של כל נושא השבת המים, ופלג הגליל נמצא בין המובילים בארץ בתחום הזה. הראייה היא ראייה מרחבית. זאת אומרת, אנחנו מחפשים פתרון שלא יפתור נקודתית, אלא יפתור את כל הבעיות שקשורות בביוב ומים בראייה מרחבית של האזור. ההשקעה פה השקעה אדירה מאוד, עשרות מיליוני שקלים, שהם למעשה הקמת תשתיות חשובות, יש בהם כדי לטהר את השפכים של היישובים, למנוע זיהום סביבה ומקורות מים, וגם לאפשר פיתוח היישובים. בכל היישובים, בכל הרשויות, לא ניתן לבנות מבנים ובתים חדשים אם אין פתרון קצה לביוב. והמטרה שלנו היא שלכל יישוב ולכל שכונה יהיה פתרון קצה כדי שניתן יהיה לבנות, להוסיף, להרחיב ולגדול. האבן השואבת של התאגיד זה השפכים של בית ג'אן והסובב אותה. במקום הזרמת השפכים לנחל כזיב והנזקים שזה מסב, הסביבתיים והבריאותיים, הנה אנחנו מגיעים ליום המיוחל ואנחנו יכולים לברך על המוגמר שאנחנו מתחילים בהרצה של מט"ש. מט"ש זה ראשי תיבות של מכון טיהור שפכים. מכון הטיהור הוא למעשה פתרון שאליו מוזרמים השפכים של קבוצת יישובים. מדינת ישראל זה מדינה בעצם יבשה ואנחנו צריכים לנצל את כל המשאבים שעומדים לרשותנו, בכללם זה ביוב. מה שקורה בעצם, הביוב מגיע למכוני טיהור השפכים, עובר תהליך של טיהור, מגיע אלינו לכאן, אנחנו עוגנים את זה כאן במהלך החורף בזמן שאין שימוש במים ומספקים את זה לחקלאים במהלך הקיץ. נושא של פרויקט 100 קולחין, אנחנו רואים בזה איזשהו ייעוד, משום שזה מים שמים מושבים. זה מים שכאילו אם לא היו נותנים אותם לחקלאות, הם היו יורדים לטמיון ואף אחד לא היה משתמש בהם. תאגיד המים פלג הגליל קיבל אחריות על הכפר מואר, במיוחד על תשתיות המים והביוב, מראשון ליולי 2010. ומאותו יומותם ימים הוא לא ישן, לא יום ולילה, מנסים לשפר מצב ואיכות התשתיות המים והביוב. מה שקורה במרר מראה על קפיצת המדרגה המאוד מאוד משמעותית שנעשתה בהחזקת תשתיות מים וביוב מימי המועצות והרשויות לתקופה הנוכחית, שזה מבוצע על ידי תאגיד מקצועי. והיישוב הזה הוא בעצם דוגמה למה שקורה ביישובים נוספים של פלג הגליל. דברים דומים קורים בבית ג'אן ובחורפש, בפסוטה ובפקיעין. אנחנו משתדלים לתת את השירות הכי טוב שיכול להיות לצרכן. זה אומר שאנחנו מלווים את המים שמגיעים לצרכן עם כמה שיותר ביקורת בדרך, כדי להבטיח הספקה שוטפת ואיכותית של מים. אנחנו מפלג הגליל וכמנהל אגף המים בצפת, אנחנו עושים הכל למען התושב. יש עדיפות לתושבים המקומיים בכל מקרה שיש התנגשות בין הצרכים של הקבלן לבין הצרכים של התושבים, התושבים קודמים. 24 שעות תמצא בן אדם בשטח שהוא נותן מענה ולשירות לתושבים. וזה מערכת שאמורה לעבוד 24 שעות, 365 יום, בלי הפסקה. אין מקום לעצור לרגע, ליום או ליומיים, אין דבר כזה, זה משהו שעובד בקבוע. המים הם אחד מאורכי החיים החשובים, שאי אפשר לבוא ולהגיד, אתה יודע מה, נדחה את זה לעוד שעה, לעוד חצי שעה וכן הלאה. הטיפול הוא צריך להיות מיידי, בלא שום התמהמהות, מיד להזיק את כל האנשים, כל הצוותים. תאגיד פלג הגליל ערוך ומוכן בצורה מופתית בנושא החירום.
ברגע שיש משבר, מיד אנחנו מגייסים מסעית לפה שמתייצבת תוך 20 דקות, באים, מעמיסים ציוד, ממלאים מים ויוצאים לשטח לספק מים לתושבים.